עשיתי סרטון קטן על בתי כלא ובית המעצות. אני רוצה להראות בסרטון זה כמה מקומות כליה שהייתי שם. אמנם לא את כולם, אבל חלק, וזה מאוד אפייני. שמתי בפתיחת הסרטון זה קטע המסיים את הסרט הקודם על חטיפת המטוס. את הסרט עשיתי יחד עם ידידי אלכסנדר אסגון. כדי שתוכלו להבין איך הפכתי מזרח סובייטי לאסיר ציון. עכשיו תראו את הקטעים על כמה בתי כלא שישבתי. בוודאי, העיקר זה לא צילום מבנה הקירות, אלא אורח חיים יהודי שהשתדלתי לקיים בכל מקום. אבל סרט כזה ידרוש מאמץ יותר גדול באמצעים שהם ברשותי. תראו את הסרט. לקחו אותי לביתן שדה התעופה, ואז שהבנתי שהכניסו לביתן שדה התעופה, שזה אכן היה מלכודת, כי כבר כל האזרחים נעלמו, היו קצינים של הקג"ב במדים, ויש שם, אני חושב, אלופי משנה, סגני אנשים חשובים בתפקידים גדולים, כל אחד מאיתנו דחפו לתוך החדר של ביתן בשדה תעופה, הכניסו אותי לאיזשהו חדר צדדי, ישבו שם שתי אלופי משנה, סגן אלוף ואלוף משנה, והביאו לי כתב פקודת מעצר. פקודת מעצר חתום על ידי תובע האזורי, הכל מאוד יפה, מכובד, כתוב שם חשודים בניסיון לפגוע בביטחון לאומי, לבגוד במולדת, ואני מצווה, ככה כותב התובע, לעצור את האנשים, לחקור אותם ולהזהיר שהם צפויים לגזר דין מוות. כשראיתי את מה שאומרים, את השורה התחתונה, גזר דין מוות, לא הייתי כל כך שמח. אז תגיד, נו, אתה אמרת שאתה שמח למות בעד מולדת והכל, זה נכון. אבל אני חשבתי שירו בנו, או שאולי נמריא, ואז יפגעו בנו בטיל או איכשהו בטיסה, וניפול וכולנו נמות. זה אפשר להגיד מוות קלה. עכשיו אני אמרתי, מה? אני צריך עכשיו לעבור חקירות? לך תדע איזה חקירות יש להם, אחר כך יהיה בית משפט, ואם יגזרו עליי גזר דין מוות, אני צריך לשבת, מה שאומרים, בתא עולה הגרדום, ולהמתין עד שיקחו אותי להרוג. בשביל זה אתה צריך להיות גיבור, ואני, כפי שאתם רואים, אני לא גיבור. אני הייתי אומר להם, חבר'ה, אתם טעים, אני סתם סטודנט, אני לא יכול לגיבור. הבעיה שהם לא שאלו, אם אני מוכן להיות או לא, הייתי חייב להיות גיבור. אז מיד סירבתי להודות בשום דבר, אמרתי אני לא מודה בשום דבר, לא חותם לכם שום דבר. אז הם אמרו, ראינו גיבורים כמוך, עכשיו ניקח אותך למתקן החקירה של השבק, השבק שהיו ביטחון כללי שלהם כגב, שם תספר לנו את הכל. וככה שמו אותי שוב פעם, קשרו ידיים בחבל, דחפו לתוך הפרייבט שלהם, וולגה, וככה אני נוסע, משים אותי מהשדה התעופה לבית המעצר. אני נושא, מסתכל, היה שם וילון קטן בחלון. היה חור בוילון. אז הסתכלתי ברחובות לנינגרד, עיר גדולה, יפה, זה היה קיץ, יוני 15. אנשים הולכים לעבודה, סטודנטים, שמחים, ילדים, אני זוכר עד עכשיו, אמא דוחפת עגלה עם תינוק, חיים. וחיים שלי נגדרו. אז עשיתי חשבון נפש. ושאלתי את עצמי, נו, אולי אתה מתחרט, אולי אתה מצטער על מה שהיה. חשבתי קצת, ואמרתי, אני יודע שאם יש לך איזה דבר חשוב, לפעמים צריך לשלם. בכסף, לפעמים בזמן, ואם זה באמת חשוב, צריך לשלם בחיים. ארץ ישראל, עם ישראל, זה דברים חשובים ביותר בעולם בשבילי. ואני שמח שאלה כוחות נפש להיות מוכן לשלם על זה.
כך אמרתי לעצמי, אבל כאן זהו, הגענו למה שנקרא הבית הגדול, נמצא במרכז לנינגרד, הבית גדול של המשרדים של הקגב, מאחרי הבית הזה יש בית כלא נקרא כלא שפלורני, שם כל מיני שמות, שינו את זה, דחפו אותי למשרד, התחילו חיפושים כמו שתמיד, ונזכרתי שקראתי בספרים זיכרונות של אסירים שישבו בימי סטלין, בדיוק אותו דבר, שום דבר לא השתנה. לקחו חגורה, חתכו לי כפתורים מכל הבגדים, ככה אני עכשיו מחזיק מכנסיים ככה, הורידו שרוכים מהנעליים, ככה התחיל הפרק החדש בחיי. ועכשיו נתחיל סיור במחנות הכפייה ובבתי כלא. אמנם המחנה שאנחנו רואים כאן זה לא המחנה הראשון שלשם נשלחתי מיד אחרי גזר הדין, כזכור נגזר עליי 12 שנות מאסר על הפעילות טרוריסטית ו-12 שנות מאסר על הפצת יהדות, ונשלחתי אז למורדוביה, זה היה באזור רוזאבקה. אבל המחנה הזה שאנחנו רואים הוא מאוד טיפוסי, כלומר, אותו דבר, לכן היה ודאי מבחינה היסטורית יותר מעניין להתחיל ממורדוביה, אבל הנה שלושה חברים, יוסף ביגון מימין, יעקב סוסלנסקי באמצע זיכרונו לברכה, ועוד אחד פסטוב שאני לא כל כך מכיר, ועוד קבוצת אסירים באו מיד אחרי נפילת משטר הסובייטי לצלם את המקום שהם היו כלואים, ובזכותם הקליפ הזה קיים. היה מונח אצלי, ואני לא חושב שמישהו חוץ ממני עשה מזה שימוש. אני גזלתי כמה דברים, ודאי אפשר לעשות עליך יותר טובה, אבל מה שחשוב פה, רואים את התנאים הבסיסיים שאנחנו היינו במחנה. קודם כל תראו איזה שביל יפה, כמעט פסטורלי, אפשר להגיד איזה יופי, הם היו פה. אבל תאמינו לי, אנחנו שם היינו בכלא, זה לא הטריד אותנו בכלל, לא היה לנו זמן לראות את היופי. אחר כך ראיתי את הנוף של אושוויץ, אגב גם כן נראה יפה, יש שם אורנים והכל, אפילו היה שם פרויקט בנייה בבניינים. הנה זה המראה הראשון, זה המסור הגדול שפה אני עבדתי, הנה אתם רואים עדיין בולי עץ שגלגלתי אותם והבאתי אותם למסור, על המסור היה איזושהי עגלה, ומסור עצמו היה מנסר לנסרים, והנסרים האלו הלכו לבניית צריפים אחרים, לאו דווקא במחנה שלנו, נשלחו לעוד מחנות אחרים. זאת אומרת, זה הייתה חלק מהזמן, התעסוקה החשובה שלי, עבודה לא כל כך, בולי עץ נראים גדולים מאוד, אבל לא נורא, אפשר לסחוב. ופה אנחנו רואים שירותים של המפעל, כלומר כל העצם השטח זה שייך למפעל. מעבר לגדר שם בניין לבן, אנחנו רואים כבר את הצריפים של המחנה, כידוע כל המחנה, גם אושוויץ וגם אצלנו, המחנה נקרא ג'ח-36, פעמיים חי, היה בהרי אורל, ומחולק כמו תמיד, יש מדור מגורים ויש מדור המפעל. עכשיו אנחנו רואים שהשטח קצת מוזנח, כי באמת אחרי נפילת משטר הסובייטי הפסיקו להשתמש במחנה הזה, ידוע לשמצה, כי זה היה מחנה לאסירים פוליטיים. הנה זה כל הקבוצת של האסירים הוותיקים שהגיעו, וזה היה בסביבות 1993, משהו כזה. תשימו לב שמצד אחד, כן, פה אנחנו רואים חלק מהמפעל, אבל מכיוון שאני גמלתי לשבת פה ב-81, עברו יותר מ-10 שנה והיו כנראה תיקונים, ומה שמעניין, למפקדי הכלא ומחנה יש תמיד רעיונות מבריקים שהם משנים ומתקנים. אז פה היה קודם חדר גדול אחד, סיף אחד גדול, וישבו פה עבדים ועבדו. עכשיו אולי חילקו את זה כבר לא בנוכחותי לחלקים, ואולי בכל חלק עשו משהו אחר. הנה יעקב סוסלנסקי, זכרונו לברכה, עושה עצמו צלוב. ופה החלקים שאנחנו היינו מייצרים אותם. זה כאלו שטויות, בשביל המגייצים של הסובייטים.
אבל אתם רואים, יש פה הרבה חלקים קטנים. יש פה איזה פרקים מנחושת, ויש פה גם חלקים של האיזולציה. כלומר, למעשה עבודה פשוטה מאוד. אבל יש פה שני מלכודות. המלכודת הראשונה זה חוק העבודה. הרבה כאלו היה צריך לייצר במשך היום. מי שלא עמד בקצב העבודה נענש. ודבר השני, אז זה חלקים קטנים מאוד, והם מחייבים לאדם להחזיק אצבעות, שישאיר לאצבעות כמו לפסנתרן, מכיוון שכל החלקים האלו שהיה צריך להרכיב, היו מחולקים, הנה יעקב מה שהוא מספר, אבל זה שוב פעם, זה אזור של השירותים, ואזור של הגדר, המחיצה שמחלקת בין מדור מגורים ומדור מפעל, לכן זה לא שמור כל כך טוב, והשירותים כפי שאנחנו רואים זה לא שירותים גדולים, כי בסך הכל בתקופה שלי כבר היו במחנה בסביבות 300 אסירים, הנה זה בולי עץ, חלק מהם שאני נסרתי, מהם עשו את הנסרים, ומיד מגיעים, כן, וזה הכניסה למחנה, אתם רואים למעלה יש איזה בודקה, שמשם השומר יכול להסתכל למעלה, נכנס מסעית, מסעית המסע שמביאה כל מיני חמרים, או מסעית האסירים, זה לוודאי שלמעלה צריך להסתכל, אם במיוחד ביציאה מהמחנה, אולי איזשהו אסיר שוכב שם על גג של המסעית, צריך לגלות אותו. מה בדיוק המבנה הזה אני לא זוכר, אבל נראה לי שזה היה מקום שיפשו שם את הבגדים. כלומר, למרות שאנחנו בדרך כלל עבדנו, כפי שאתם רואים, במבנים, אבל היה צריך להסתובב גם בחוץ, ואז היינו מאוד רטובים, כי הגשם יורד כאן החל מחודש אוגוסט, עובר לשלג, ושוב פעם גשם. אנחנו נמצאים עכשיו חזרה, אני צריך להגיד שחבר'ה צילמו את זה בצורה מאוד ספרדית, לא מסודרת, וכפי שאני מתאר, אנחנו נמצאים שוב פעם במדור המפעל. זה העשבים שהיו מגזרים אותם, הנה מישהו עושה זרע מחוטי הטייל, כלומר שמשהו כמו לשים על הראש, בדוגמת הפרסונאז' האחר. ועכשיו אנחנו נכנסים פה למבנה מגורים. כפי שאתם רואים, זה בדיוק בולי עץ, שמהם בונים את הצריפים. זה היו מביאים לכאן בולי עץ, שניסרו אותם, הנה אנחנו רואים בפנים, זה המגורים, אמנם זה איזשהו חדר יותר צר, הצריף היה מיועד בערך ל-50 איש, כל החלק של הצריף. אז זה כנראה משהו אחר שאני לא מזהה, אולי אפילו שינו את זה לחדר אוכל, כי ישבו שם, לא, זה לא חדר אוכל, כנראה איזה שם חדרים שימושים אחרים, ואתם רואים שזה מתויג די יפה, כן? למרות שאנשים באו לפה אחרי בערך 5-7 שנים, שכבר זה לא מתוחזק עדיין, מי שהיה מסיין את הקירות וצובה, זה היו אסירים עצמם, והם עשו עבודה נאמנה. הנה הוא, יעקב, מראה איך מציירים את זה, איך צובעים את זה, ויש פה קצת סורגים, אבל זה לא סורגים כאלו שמת אנחנו מכירים, זה סתם ליופי אפשר להגיד. לא, ביגון, הנה אתם רואים את יוסף ביגון, הוא ישב יותר מאוחר, אחריי. ולכן הוא יותר טוב מכיר את היהודים של הבניינים האלו. אחר כך אנחנו נראה שגם למרות שהם באו לא מזמן, הנה זה באופן שהיו מסיידים את הקירות, גם אצלנו בארץ עושים ככה. אני אומר, גם אחרי שבאו, אחרי תקופה יחסית קצרה, כבר לא זוכרים בדיוק את היהוד והמיקום של המקומות, אתה רואה שהם מתווכחים על זה. כן, זה יוסף מסביר משהו והם מסכימים שנכון, זה כנראה זה היה זה. חדר אוכל נשמע יפה ונכון, היו שם שולחנות לארבעה אסירים, לכל האסיר ארבעה שולחנות, והיו מגיעים בהפסקת הצהריים מהמפעל, שם היו נותנים איזשהו תבשיל,
שתי תבשילים אפילו, וחזרה לעבודה. ופה אנחנו נכנסים, אני חושב, למדור עונשין. כלומר, זה מה שאומרים צינוק, ואתם תראו, בפנים כבר רואים את הצינוק, ורואים את הדרגשים לאסירים, יוסף משהו מסביר, תשימו לב, מתחת לקרש בורג, הראשון התחתי, יש כאלו, אפשר להגיד, כיסאות. וזה המבנה של הצינוק. כלומר, מיועד לארבע אסירים, בדרך כלל לא ישבו ארבע אסירים בצינוק אחד, מכיוון שאז זה עושה קצת שמח, אנשים יכולים לדבר אחד עם השני. הנה, יש פה צינורות חימום, אפשר להגיד, וואו, חיממו יופי, לא. היה החום בתוך החדר, היה בערך 16 מעלות חום, בחורף, כאשר דרך כל החור פה נושב רוח קרה של אורל, זה לא היה נחמד. אבל תשימו לב על המבנה, על עיצוב פנימי של התא. יש שולחן, להגיד, או, זה נוחויות, אפשר לשבת על יד השולחן, לקרוא ספרים, אז ברור שלא נתנו ספרים בצינוק, והוא היה מתוכנן באופן כזה, על ידי סדיסט מפורסם רב סרן פיודורוב, שלא יהיה מקום לאסירים להסתובב. כלומר, הוא בכוונה תפס הרבה שטח, בנה איזה שולחן גדול. עכשיו, העמודים שעליהם מונחים קרשים לשכיבה, הם גם כיסאות. עכשיו, בשעה 6 בבוקר בערך, סוגרים את הנועלים, את הקרשים, את המיטות, אסור לשכב. ואתה רוצה לשכב על הרצפה, בגלל התחכום, הכיסאות האלו, יעני העמודים, תופסים את כל השטח, אין מקום לשכב, וגם לא נותנים לשכב. אין, זה יפה שהם יושבים שלושה, ובדרך כלל, הרי אחד העינויים זה בדידות, אז לכן היו שמים פה אסיר אחד לכל תא. עכשיו יש לנו נוחויות, כפי שאתם אומרים, כפי שאתם רואים, יש פה שירותים לא כל כך נוחים, אבל זה צינור לתקשורת. אני מספר בספר שלמדתי את שרנסקי עברית, אבל פה במקרה זה שהייתי פה בכלא, שרנסקי היה במחנה אחר, פה לימדתי את דן טרכטנברג, תלמיד שלי שבאמת למד עברית ואחר כך לימד בחרקוב עברית לאחרים. הנה זה המבנה. אפשר להגיד, אפילו אני אומר לזכותו של רב סרן פיודורוב, שהוא צבע את זה בצבע כחול, יכול לצבוע במשהו מרגיז יותר. הנה, וזה מתקני עבודה. כי כאשר האסיר נכנס לצינוק, הרי זה עונש על זה שהוא לא עשה משהו, הוא עשה הפרעות, שביתות רעב וכו' וכו', צריך לתקן אותו. איך מתקנים? על ידי עמל. כן, שהוא היה מתנגד השלטון, עכשיו על פי תיאוריה מרקסיסטית, אם הוא יעבוד, הוא יהפוך להיות פרולטריון וידיד של המדינה. אז לכן כל אחד היה צריך לעבוד פה, ובוודאי העניין הוא ככה, אם אתה לא עושה, לא, בדיוק לא מכיר את המתקן, כנראה משהו חידוש שלא היה בזמני, אבל העניין הוא, הפרינציפ הוא אותו דבר. אם אתה לא עושה חוק עבודה שאתה חייב לעשות במשך היום, מעריכים לך את העונש בצינוק. ואז אתה יכול במקום, בהתחלה נותנים אולי 15 ימי צינוק, ואז מוסיפים לך עוד 10 ועוד 10. פה עכשיו אני לא מבין את הכלוב, לא יודע מה התפקיד של הכלוב. יכול להיות שזה היה גם כן איזה מקום של צינוק, בימי לא היה, ויכול להיות שזה המחיצה בין חדר של הסוהרים לצינוק, לצינוקות. כלומר, צינוק זה היה למעשה מבנה שלם, היו שם הרבה כאלו צינוקות. והיה חדר של הפיקוד. עכשיו אנחנו רואים את הגדר, ואל תתרשמו שזה הגדר היחידי שנותן את הבטיחות. זה הגדר החיצוני, כלומר הוא מכסה מעיני האסירים מה שקורה מאחרי זה. הגדר עצמו גבוה, כפי שאתם אומרים, בערך בגובה 5 מטר. מאחרי הגדר יש שוב פעם גדרות תיל, יש טשטוש, ויש גדרי בטון עם חשמל. כן, היו כנראה גם כלבים, לא ראיתי אותם. עוד מעט אנחנו נראה את המגדלי שמירה, ששם עמדו חיילים, והיה גם ודאי פרוז'קטורים. אני זוכר שפעם אחת בלילה יצאתי, הנה זה הכניסה גם כן למחנה, ויש פה דגל של ממוריאל, ממוריום. זאת אומרת, אחרי נפילת משטר הסובייטי, זמן מה עשו שימור המקום, ארגון כזה וולונטרי שהוא משמר את המקומות הדיכוי,
אחר כך פוטין אמר שאין לו תקציב לזה, ולכן זה עכשיו כפי שאתם רואים את המוזנח, הדגל עדיין נשאר. כן, אז אני רציתי עוד להוסיף קצת על הגדר תעל. אתם רואים שם בעומק יש כן בטון ויש עמודי חשמל. המגלבי חוץ, הקרשים שאנחנו ראינו בגובה 5 מטר, זה פשוט להסתיר מאיתנו את הנוף. שלא נראה מה קורה שם, שלא נתכנן ניסיונות בריחה. ממילא המחנה היה בנוי על הביצה. כלומר, הנה זה מגדל שמירה, והיו כאלו מסביב, וזה כבר גדרות תיל וחשמל, היה אסור להתקרב לזה. אני אומר, יצאתי פעם עם דימשיץ בלילה, זה היה כמו בתיאטרון. כל הפרימטר, הנה פה זה התעלה שצריך לשקף שם, השומר שוכב בתעלה הזאת, מסתכל מה קורה מתחת למסעית שנכנסת למחנה או יוצאת מהמחנה, כי היו מקרים שהאסירים איכשהו נאחזו בקרקעית של הרכב, וכך היו יכולים לברוח. טוב, לא בימינו, כפי שאתם רואים, שוב פעם, יש פה בולי עץ שמוכנים לבנייה, והנה איזה פלא, היו מביאים בולי עץ למחנה, ותמיד במחנה היו אנשים שידעו את מלאכת יד, לקחו גרזינים, ובגרזינים בלבד היו מחליקים את בולי עץ, והפכים אותו כמו חלק מהאלמנט הקונסטרוקציה של המבנה. שמים אחד לשני כמו פאזל, פתאום יש לך צריף, אז מתקינים את הכל, בודקים את המידות, ואז הולכים למחנות האחרים. כלומר, אחד התפקידים של המחנה הזה היה הכנת חומר בנייה למחנות אחרים. ופה זה, אני לא בדיוק מזהה את המבנה, יכול להיות שזה אותו חדר אוכל. הנה, שוב פעם, מגדל השמירה, ויש פה, כפי שאתם רואים, יש פה חיץ בין החצר הפנימי למקום שהאסירים היו נמצאים שם, היה אסור להתקרב. הנה זה הנוף, שוב פעם, זה הגדר, ויש פה חייץ. אז פה היה אסור להתקרב, אבל פעם קצצו את הסבים האלו, גדלים מהר מאוד כי זה על הביצה, ויעשו לי בסוכות, יצא לי סוכה, אז אני נכנסתי שם, למרות שזה היה אסור, התגנבתי, ישבתי שם בסוכה ובירכתי שקידשנו מצטב לשבת בסוכה. שוב פעם אני חושב, אנחנו חוזרים למבנה של עונשין, של זה היה נקרא בור, בור כמו בור, נכון? למרות שזה קיצור תיבות. עכשיו, זה חצר הטיולים. עכשיו, ודאי מי שיושב בצינוק לא ילך לטיולים, אבל מי שיושב בבור, בור זה היה עונש כזה ביניים, בין צינוק לכלא. היו גוזרים לאדם שלא נרגע ולא נכנע, חצי שנה לשבת בכלא הפנימי. ואז מותר לו בבונוס לצאת כל יום לחצי שעה לטייל, כפי שאתם אומרים, זה חצר הטיול הקטן, למעלה שוב פעם יש גדרות תיל. ואני מספר בספרי מבצע חתונה איך השתמשתי ביעילות בימי שלג במיוחד כדי להעביר פתקים לחברים שהיו נכנסים לטייל אחריי. הנה שוב פעם אנחנו רואים את יוסף בגון, וזה כנראה המבנה של הבור, הפקטה. שוב פעם יש צינוק שזה לעונש יחסית קצר, עד חודש, אם אדם לא נכנע, אז מכניסים אותו לחצי שנה לכלא הפנימי, ואז זה כמעט כמו כלא. אם הוא לא נרגע אחרי חצי שנה פה בבור, אז דנים אותו ושולחים אותו לכלא. כמו שקרה לי, הנה, ככה סוער היה מסתכל ובודק מה עושה אסיר. כך שקרה לי, ישבתי פה בבור הזה, הוא מצביע לחור קטן שיש על הכיסוי של העין, זה בבין, ועל זה כפי שאתם יש מכסה ויש חור קטן. החור הקטן הזה מאפשר להשגיח על האסיר בלי להזיז את המכסה, כי כשמזיזים את המכסה יש קצת רעש, רשרוש, ואז האסיר יכול לשמוע ולהיזהר.
כאשר הסוער מתקרב עם נעלי בית רכים, הוא הולך על השטיח, נו, לא שטיח מי יודע מה, אבל כל זה נעשה כדי שלא לשמוע, שהסיר לא ישמע שמישהו מתגנב, ומסתכל מה הוא עושה. אמנם דרך החור הזה לא רואים הרבה, אבל ברגע שהסוער קולט שיש פה משהו מיוחד, הוא מיד מתחיל לצור. הנה, יש פה שירותים יותר משוכללים. כפי שאני הראיתי לכם קודם, כפי שראיתם קודם, היה סתם חור, בשירותים, אמנם זה מרחור שאפשר לתקשר בין תא לתא, ופה יש כבר שירותים עם מים, שאנחנו עוברים עכשיו ישר לכלא ולדימיר, שכפי שאמרתי ישבתי בצינוק הזה, בחדר העונשין, ושם לקחו אותי ושבתו אותי לשלוש שנות מאסר בכלא הזה, שעל שמירת שבת. אז זה, הנה זה החדר, זה המשרד של המפקד הכלא, ויש להם גם תצוגה, כן, הכל זה כבר נעשה בימי השלטון של ילצין, אחרי נפילה, הנה יש פה שנת הקמת הכלא, 1783, תשימו לב, אתם ראיתם קודם את החזית של המבנה, נראה כזה מבנה פשוט, אבל עוד מעט אנחנו נראה את כל התכנון של הכלא, יש פה הרבה בניינים, ויש בניינים גדולים שמגיעים עד 4-5 קומות, וכל אחד נבנה בתקופה שלו. המבנים האחרונים, אני חושב, נבנו על ידי הגרמנים שבועים, שישבו, הנה, זה התוכנית של הכלא, שהכלס, אני חושב, יותר מ-3,000 אסירים, אולי אפילו עד 5,000 אסירים, הנה, זה המבנה המקורי, מכיוון שהוא בנוי מלבנים אדומים, אז זה אומר שזה נבנה באמת ב-118, מאוד יציב, ולפה הוכנסתי. הנה, זה המקום שבמנה הראשון שמכניסים את האסיר, עושים לו חיפושים, הנה פה מייצגים את הדרך להסתיר דברים, כלומר אתה עושה חתך בתוך הספר, עכשיו לא, בימי זה אי אפשר כבר, ידעו את כל הפטנטים, בדקו, חוץ מזה שהכסף היה אפשר כן עדיין להסתיר מאחורי של נעלי בית, מותר היה להסתיר להביא נעלי בית, וגם משחת שיניים, במשחת שיניים היה גם כן דרך לשים כסף או משהו שהיה אסור. והנה זה פלא, גם האסירים השתמשו בסכינים בתוך הכלא ורצחו אחד את השני, מכיוון שזה היה כלא מיוחד, מיועד לראשי מאפיה, אז הם ידעו לעשות מידיות של הדלי, כלומר אתה מבקש דלי לשטוף את רצפה בתא, עכשיו הדלי היה עשוי ממתכת, אפשר לרקע את הידית של הדלי, וזה הופך להיות לסכין לכל דבר, אפשר ישר להגיע ללב. פה כל מיני אביזרים, אני חושב, של הסוערים, יש פה מפתחות, יש פה גם כסף רוסי, זה המוזיאון של הכלא, זה הכובע של הסוער הסובייטי הראשון, לא כל כך מעניין. טוב, אני, חבריי שבאו לצלם פה, אני לא יודע בדיוק את המלאכת עריכת הסרטים, לכן צילמו בצורה ספרודית, אני גם חתכתי הרבה, כי יש הרבה חומר מיותר פה, אבל אפשר בהחלט לעבוד עם מישהו עם עריכה מקצועית, בכלל לעשות מכל החומר שהם אגרו במניירה. אני שאתה רציתי שאנשים יראו, אני לא מקצועי, אבל זה משהו, זה נתן לך רושם. הנה זה הפרצופים של מפקדי הכלא, אני חושב שזה מצד ימין, זה זביאלקין, מפקד הכלא שאני הייתי בזמנו, ועוד כולם בעצם אותו פרצוף. אפשר קשה להבחין. אז זה הזביאלקין, אני זוכר אותו בגלל שהוא זה שהודיע לי על פטירת אבי. כידוע, אבי נפטר ב-י"ז בתמוז, והודיעו לי על פטירתו רק ערב 9 באב. לשאלתי את זביאלקין למה הסתרתי ממני את עובדת מות אבי, הוא אמר ככה זה בנוהל אצלנו, אנחנו לא מגלים מיד כדי שהאסיר לא יתפרע. כלומר, אנחנו, אם הוא מקבל מיד את המידע שקרה לו משהו במשפחה, הוא מתחיל להשתולל. אחרי חודש זה קצת נרגע. אני לא הייתי משתולל ממילא, מבחינתי זו הייתה אכזריות, הסתירו ממני שאבא שלי נפטר. אבל אני עשיתי את
יום אחרון לפני תשעה באב, כאשר נודע לי שאבי נפטר, ישבתי על רצפה, עשיתי צום ממושך, אחר כך גם של תשעה באב, איכשהו לציין את הדבר העצוב מאוד. הנה זה שוב פעם כנראה התכתבות, מכתבים, זה הראש של המשטר הסובייטי שהקים את כל הדברים, אבל צריך להגיד שהכלא הזה הוקם עוד בימי צאר, אנחנו נמצאים עכשיו במקום רציני ביותר. הנה זה התאים של הכלא. ואתם רואים, יש פה כנראה אחות שהיא מחלקת תרופות. תשימו לב מאוד, היא שואלת מהאסירים מה הם רוצים, איזה תלונות, או אולי היא אוספת ספרים, לא יודע בדיוק את התפקיד, שואלת שמות, מה הזמנת, אבל נכון, אם אתה מתלונן שכואב לך ראש, תשימו לב כמה זה הומני, אז נותנים לך איזה כדור לבן, כל המחלה נותנים לך כדור לבן. עכשיו אנחנו רואים את המקום המרכזי, זה נקרא קרמושקה. הנה הפתח הזה, השנב הזה, זה מקום חלוקת אוכל. פותחים את השנב ומכניסים לך בבוקר, כל אחד מקבל מנת לחם שלו, מקבל את הצלחת שלו עם איזשהו תבשיל, ואנשים מחכים אחר כך עד, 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 עד הצהריים, אחר כך, הנה זה החצר הפנימי של הכלא. יש, כפי שאתם רואים, יש מבנים בכל מיני קומות, יש שתי קומות, יש ארבע קומות, ככה אני זוכר את החצר הזה, אני כן זוכר, הביאו אותי מאחרי שהביאו ממחנה לכלא ולדימיר, עשו חיפושים ונתנו דברים שהיה מותר להחזיק, והביאו כאן בחצר, הביאו, הנה פה אסירים מעבירים את האוכל בכלים גדולים, זה אסירים, אסירים פליליים שקיבלו עונש אולי שנה שנתיים, אז להם היה מותר לסתובב בכל מקום. הנה אנחנו מגיעים בעצם לפואנטה, לבית קברות של הכלא. עכשיו אני לא בדיוק, לא הייתי פה ולא יודע, אם בדרך כלל הנועל היה שאם אסיר מת, אז שמים איזשהו עמוד קטן ואומרים מספר של האסיר. טוב, בימי זה לא היו כבר מספרים, יכול להיות, לא יודע של מי זה הקברים, מכל מקום, במקומות יותר מרוחקים כמו קלמה וקמצ'טקה, שם היו קוברים את כל האסירים בקבר אחים. כלומר, שם היו מתים, היו שם בימי סטלין עשרות אלפי אסירים, מאות אלפי אסירים, וכל יום היו מתים, היו חופרים בור גדול, מכיוון שם באזור קמצ'טקה קור נחל, הקור, הקרח מגיע לעומק של כמה מטרים, אז היו חופרים בור, ועד עכשיו אני חושב להם כמו במקרר, כמו בעזה, נשמרים שם. הנה, עכשיו אנחנו רואים פעמון הזיכרון, הנה הארגון הזה המאולתר שרצה לשמר זכר קרבנות המשטר הסובייטי, הצליח להקים בכל זאת איזשהו פעמון לזכר, כן, זה משהו סמלי שמסמל את הזיכרון של האסירים שהיו מדוקים, וזה למעלה, אתם רואים, יש שוב פעם זר מטייל דקרני, זהו, כלומר, פה במקום שנמצא, אולי זה מרשים, אבל אף אחד כבר לא יודע. אם אתה אומר פה בארץ, בין אסירים ותיקים, מחנה מספר 36, מחנה 35, יש אנשים עדיין, ברוך השם, שחיו וזוכרים את זה, אבל הציבור הכללי לא יודע את זה בכלל. וחוץ מזה, זה נראה, הנה אנחנו שוב חוזרים לתמונה הראשונית, שוב פעם, המראה, אני אומר, זה היה יכול להיות בכל מחנה, כי ככה זה נראה, זה מעיד על רמת החיים, על רמת התרבות הסובייטי הרוסי, הנה יש פה תנור גדול, זה מקום חינוך, חימום כפי שאמרתי, פה היו מחממים את הבגדים שהיו נרטבו בעבודה בחוץ. הנה שלום ישראל, משם אני חזרתי אחרי שלוש שנים בכלא, החזירו אותי למחנה זה ומפה השתחררתי. למעשה אני השתחררתי לא מכאן, אלא לקחו אותי ב-1981, כמעט אחרי 11 שנה בכלא, לקחו אותי ישר למוסקווה, ושם הייתי בבית כלא מרכזי של הקגב בלפורטובו, ושם אחרי המתנה מסוימת
הודיעו לי שבגלל ההתנהגות לא ראויה, מבטלים את האזרחות הסובייטית שלי ומגרשים אותי משטח ברית המועצות. זאת אומרת, אחרי כמעט 11 שנה, בפורים קטן, מכאן למוסקבה וממוסקבה לארץ ישראל.